בואו נודה על האמת, כולנו אגואיסטים. ככה נולדנו, כך בנוי העולם. גם מי שאוהב לעזור לאחרים, עושה את זה בסופו של דבר בשביל ההרגשה הטובה האישית שלו. ולכן מן הסתם, באגואיסטיות שהיא במידה הנכונה, יש גם משהו טוב. העניין הוא לדעת לשלב בין החלק האגואיסטי והאינטרסנטי שלנו, לבין החלק שרואה את האחר ורוצה לתרום ולתת. זה נכון לכל תחום בחיים. אבל שנייה, בואו נתמקד רגע בבחירת מקצוע. האינטרס האישי הוא זה שמניע אותנו. הוא זה שדואג למילוי הצרכים שלנו. הוא זה שדואג שהשאיפות שלנו ימומשו. הוא דואג לצמיחה האישית שלנו, להתפתחות, לגדילה. ולכן אני חושבת שעבודה טובה שמתאימה לכל אחד היא עבודה שיש בה מפגש בין סיפוק אישי ומילוי הצרכים האגואיסטיים שלנו לבין התועלת החברתית שהעבודה שלנו מביאה לסביבה. חומר למחשבה, תחשבו על זה.